לכל חברות וחברי בני עקיבא, למזכ"ל יאיר שחל, לקומונריות, למדריכים ולמדריכות, לחניכים ולחניכות, אני מברך אתכם לכבוד שבת הארגון, יום חגה של תנועת בני עקיבא. במהלך החודש האחרון עסקתם בנושא מובילים בדרך תורה ועבודה, ואתם אכן מובילים בכל מעגלי החיים במדינה. אתם משלבים תורה ועבודה בחיי היום-יום. בכל שבת אני, אני גם עושה את זה, אני לומד את פרשת השבוע. בדרך כלל היא בני אבנר. ובלימוד הזה אני מרגיש שהתורה היא לא רק מקור לזכותנו על הארץ, היא גם מקור הכוח לעשייה הגדולה שאנחנו מובילים כאן יחד למען עם ישראל. אני גם מוצא תמיד רלוונטיות בפרשת השבוע. תמיד יש שם משהו שהוא נוגע לעצם קיומנו, משום שקיומנו זה חלק מהנצח, ובתורה יש דברי נצח. חברות וחברים, לאורך כל ימות השנה אתם פועלים למען החברה בישראל. אתם עושים זאת מתוך שותפות עמוקה, מתוך אמונה גדולה. אני רוצה שתדעו שכל אזרחי ישראל, ואני בתוכם, מעריכים אתכם מאוד. ולסיום, זה לא היה קל, אבל גילו לי את שם השבט החדש. אני לא אעשה לכם ספוילר, אבל לדעתי הבחירה השנה הייתה מצוינת. עלו והצליחו, השם עמכם.